אמרתי לו, יצחק, אתה יודע שאתה ירית עליי מאלטלנה, ואני נפצעתי. אז הוא אומר לי, חיליק, סליחה, דבר ראשון, ודבר שני... ככה הוא אומר לך. אה? ככה הוא אומר לך. ככה הוא אמר לי. דבר ראשון, אני מבקש סליחה, דבר שני, קיבלתי פקודה. פקודה, אני יודע מה זה פקודה. לא מסרבים לפקודה. אז אמרתי לו, אוקיי, בסדר, אבל רק אני רציתי שתדע שאני הייתי בין אלה שהיו באלטלנה, והייתי על האונייה ועל האש תופת שיריתם מהבית האדום.